תצא החוצה, תלך לתקשורת ותתנצל שאלפי אנשים נרצחו במשמרת שלך, אדוני. אני מתחייב באופן אישי, אני אבוא דין איתכם אחד, 120 חברי כנסת, אם עוד אחד פעם אחת מכם יקרא למישהו מהצד ימין או שמאל בוגד, ישסה אחד בשני, אנחנו לא נסלח לכם. אוקיי. לא נסלח לכם. יש הרבה מאוד סוגיות שאנחנו נמנעים מלהיכנס אליהן בימים האלה. בלי סוגיות ובלי תירוצים, אדוני. לא. אין סוגיות. יש עם שנשחט, אדוני. שלום שירן. אהלן אודי, מה שלומך? בסדר גמור. קודם כל, מה המצב של בני המשפחה? אליי, אריאל ויעלי הגיבורים שלנו עדיין במצב קשה, הם מורדמים ומונשמים, הם סובלים מכוויות מרובות בדרגה 3. לפני הכל אני רוצה להגיד תודה פה לתל השומר, בית החולים המופלא הזה, עם צוות שפשוט עם ישראל יכול להיות גאה בו. אז תודה להם. הם נלחמים. מכאן ולהגיד לך שאנחנו מאחלים החלמה גדולה, וגם המלחמה הזאת היא חשובה. אני רוצה לשאול אותך, אתמול היית מאוד נסער וכועס, האם מישהו יצר איתכם קשר מהממשלה כדי לראות מה איתכם, לדבר איתכם? אודי, אני מקווה שאתה לא ציני. אתה באמת מצפה מהם? כן. אז מסתובבים פה, אני רואה פה כל מיני שרים וחברי כנסת שאנשי יחסי הציבור שלהם אמרו להם תסתובבו כי אתם בבעיה. אני ממליץ לכל מי שמסתובב פה בבית החולים ללכת לגיא ההריגה בקיבוצים, במושבים, לקרוא קריאה בחוצות שלהם, לרדת על הברכיים ולבקש סליחה, שבמשמרת שלהם נטבחו, נרצחו ונשרפו. זה נראה לכם כמו תפילת ילד מלא רחמים? זה בדיוק זה. זאת השואה המודרנית של עם ישראל, שבמשמרת שלכם, שהיה לכם צבא והיה לכם את הכל, אתם פירקתם את העם ורק הלכתם לפרק אותנו מבפנים. אבל השאלה בהמשך, כל מה שקורה פה, שנייה, בבקשה. אז אני מבקש קודם כל מההנהגה הזאת, תתנצלו, תרדו לדרום, איפה בנימין נתניהו ואשתו שאוהבים להסתובב, תרדו לדרום ותתנצלו, תסתובבו בבתים השרופים של אילוש, דוקטור אלי חוגג ואריאל ויעלי ואלפים שנטבחו שם. איפה הם? קודם כל אני חושב שמגיע... למה הם מסתובבים פה? סליחה, ואני רוצה... למה בן גביר... רגע, שנייה יקירי. למה בן גביר ממשיך בחוסר? אי אפשר להגיד, אתה יודע, יש כל כך הרבה ביזיון שאתה אומר, אתה שומע את שרת ההסברה מתרצת תירוצים שמצבנו טוב, אז מה, אנחנו מקריבים קורבן למולך כדי שיהיה מצבנו טוב? לכי תעבדי. באיזה ארגון פרטי, עסקי, מקצועי לא היה מתפטר פה כל הדירקטוריון המחורבן הזה? אתם לא ראויים לעם הזה. אתם מספרים סיפורים עד נכון לרגע זה. 4 ימים של האסון הנורא הזה, אין ממשלת אחדות. באיזה חוצפה, אדוני ראש הממשלה, אתה עושה את זה? באיזה חוצפה אתם מסתובבים פה אנשי יח"צ? באיזה חוצפה אתם לא יורדים לגופות ולקרוא קריאה שמה, לרדת על הברכיים ולהתנצל לאימהות ולעבוד? שירן, יושבים פה שני חבורה של חוצפנים. הם לא מהקואליציה, הם האופוזיציה, נעמה לזימי ממפלגת העבודה ועודד פורר מישראל ביתנו, שמנסים לעשות כל מיני פעולות. מה אתה מצפה מכל הפוליטיקאים עכשיו, קואליציה ואופוזיציה, כדי לשקם את האמון הזה שלא בטוח שיחזור ובטוח שנפער? מדינת ישראל צריכה לשינוי מבנה ארגונים ושינוי מנגנון הפעלה. תפסיקו לדבר איתנו על חוזה חדש, על הסכם כזה, על פרוצדורה אחרת. הביזור שנעשה במדינה הזאת, במנגנון הניהולי, שמשרד הביטחון מפורק לגורמי גורמים, ומשרד הרווחה מפורק לגורמי גורמים, והכל פה מפורק לאינטרסים במקום לנהל. כמנהל אני אומר לך, יש פה כישלון מובנה מראש. אם מישהו מתפלא ששום דבר לא עובד פה, שהציבור תורם אפודים ואוכל לחיילים, ואתמול אני רואה בוועדות מסוימות מעבירים כסף למשהו שאני לא מבין אותו בכלל. תעצרו, אידיוטים.
תעשו את הפריוריטי. עם ישראל לפני הכל, עם החיילים, עם הגבורה הנפלאה שלהם. תעבירו לשם את המשאבים. אחר כך כל השאר. כולכם תסתגרו בחדרים, לא להסתובב פה. אין לך מה להסתובב פה, אני רואה איך משפחות מסלקות אתכם. אתם חצופים, אתם לא ראויים לעם הזה. אני מצפה מכם להגדיר את המשימות. תראו את נשיא ארצות הברית שכל כך הרבה גידפו אותו. מנהיג אמיתי. אני התרגשתי לראות את זה. אנחנו רוצים מנהיגים, לא אנשי יח"צ. שיראל חוגג, אני רוצה להגיד לך מכאן, סליחה, באמת. ומאחל לך שתהיה החלמה מהירה. תודה רבה לך שדיברת איתנו. ברשותך רגע עוד משפט. תודה על הסליחה, אבל לכל הקולגות שלך בכל הערוצים שהיו שופרות. תפקידכם להיות עיתונאים חוקרים ולבוא ביקורת. בלי ביקורת אתם לא שווים כלום. אם תגידו את מה שרוצים לשמוע, יקרו עוד אסונות כאלה. לך ינון מגל אני רוצה להגיד משהו. תתעורר. בוא לא ניכנס לזה ולא ברמה האישית. שיראל חוגג, תודה רבה לך. בוא נדבר איתכם, חברי הכנסת.